לפני שנראה טבלאות מאוד משמעותיות על שנת תשפ"ד, נראה משהו מאוד מעניין שממש ראיתי מופיע בכיכר השבת היום בספר אור למאיר שהוספת בשנת תרע"ג לפני למעלה מ-10 שנים על ידי הרב הצדיק רב מאיר יהודה שפירא. נרמז בפרשת בו כי שנת תשפ"ד מסוגלת לבוא הגאולה. על הפסוק לכל בני ישראל היה אור במשבותם נכתב בזה הלשון, ידוע שגאולת מצרים היה גאולת קולט ורימז על גאולה עתידה שתהיה על ידי דוד משיח צדקנו אשר יתגלה אור הגנוז, וכמו שמורמז בפרשת ואז הייתה טוב ברוב וחושך על פני תהום, שמרזה על דלוגיות ורוח אלוקים מרחפת על פני מים, זה רוחו של משיח. ויום אלוקים יאיר שיתגלה אורו של משיח. לזה במכת חושך נתגלה מאור שעתיד להיות בימד הבין ואשר צדקנו. לזה במושבתם עולה בגימטריה תשפ"ד. מספר דוד כזה, דוד עולה י"ד, ב' י"ד וכוח כ"ח, פעמיים כוח עולה תשפ"ד, גם מלך ישראל כל קיים עם התיבות עולה תשפ"ד, כמו שהיית בארי, זה אשר אז יהיה אור הלבנה כאור החמה. וכל הדברים מעניינים, כן, תשפ"ד, משיח. נו, נראה טבלאות שעשינו, מאוד משמעותיות, על השנה הזאת, פשוט ליומן. אתם רואים פה פעם אחת בתורה, משיח תשפ"ד ויומן, וגם זה כבר אמרנו שזה קשור למלחמה שאנחנו הבאנו, שהגון בווילה אומר שזה יפרוס בשנה בבוקר, בכל זה מופיע בדיוק בסוכות וככם ביום הראשון פרס אדר את סבות אבי נחל, ובדיוק מופיע פה מגוג. ו גם המעניין כמובן שמופיע גם בפסוקים שדברים השמיני עשרת, עשרת תהיה לכם, אתם פה ממש יום השמיני עשרת תהיה לכם, זה בדיוק היום שפרצה המלחמה הזאת, לא יאומן. וקשר למגוג ומגוג, אלדד ומדב מתנבאים במחנה, המדרש, המדרש שהביא את זה, מה לעשות, כן? זה אם יתנבאו על מלחמת גוג ומגוג. מלחמת גוג ומגוג כמובן שקשורה בעמלק, גוג קשור לעמלק, ואפילו יש פה רמז למלחמה, כי תעשה למלחמה על אויביך. מה דברים מעניינים, כן, תקווה שם בקדש יבנה, כן, וכל דברים מעניינים ביותר, שזה בדיוק מופיע בסוכות בשנה הבאה, בדיוק שמיני עשרת. וכתוב בספרים שדברים שיוחלטו בשנה הבאה יצאו על הפועל יותר מאוחר. כל פלאי פלאים שפעם אחת בתורה משיח תשפ"ד עם משה ואליהו שיבוא עם משיח. נו, תשפ"ד, כפי שראינו בספר. יחד עם זה מופיע פה שנת תשפ"ד, כן? ונקווה שיגאל, בן יוסף יגאל אותנו, גם ליוסף עוד פעם, שהוא מכשיר את הקרקע, כלומר הוא יילחם עם אויבי ישראל, ויביא לנו גאולה. ושזה יהיה גאולה של בעיתה, משיח בעיתה, כן? עוד המעניין הוא כמובן שגם מופיע פה היסוד הכי חשוב לגאולה, תשובה, כפי שרמב"ם אומר, אין ישראל נגאלים אלא בתשובה, ונשי מופיע פה, וכן, תשובה, עוד פעם תשובה, בידוי, חרטה. מעניין שמופיע פה בשנה השביעית, גם הגימטריה של תשפ"ב, השנה, שנת שמיטה, שמת גם הייתה תהליך חשוב בגאולה. בכל זאת, מעניין, עוד פעם, תשפ"ד, מופיע פה גם מינימלי בכל התורה, שנת תשפ"ד, כן? הבטחה, אם כן תורה מצוות, וישתתנו לבטח בארצכם, נתתי שלום בארץ, כן? שם פניו לך, המשיח. לא יאומן, לא פעם תשפ"ד. הנה פה שנת תשפ"ד והמשיח מופיע.
כן, זה ראייה, זה לא, זה משהו אחר, כלומר גם קשור ליגאל בן יוסף, אבל יש פה תוספות. משיח דילוג קטן, ונופיע פה, הנה מיד נראה, גאולה ואמונה, כלומר היסוד לגאולה, חז"ל אומרים, בזכות האמונה יעשו ישראל מצרים, בזכות האמונה נצא מהגלות הזאת. כן, התנאי החשוב, שמור את השבת לקודשו, שמירת השבת, היסוד הגדול לגאולת ישראל. זו הסיבה של עשינו הערב רן והשטן, מה שאנחנו רואים פה את לפיד כנגד השבת, זה השמאל, סמאל כמובן, עושה שמות עיני כל בעולם. כל הפילי פלאים הופיע פה על שבת, ועוד פעם, מה השביעי, כן, שבת לשם לוקח, להדגיש, אם אתם עושים גאולה, עושים משיח, שמור את השבת, לא, זה השטן קצת עושה בעיות, ולצערנו תראו מה שקורה עכשיו. טוב, אם כן, תשובה חשובה, ומי יודע אם המצב הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, יכריח את ישראל לחזור בתשובה, כמו ששת ימים ביום כיפור. הדברים מדהימים, כפי שאמרתי, של אור למאיר לפני 110 שנה, ממש תשפ"ד, מתאים לכל הטבלאות שמצאנו. אם כן, ייתן השם באמת שנזכה ששנת תשפ"ד תהיה שנה שיתגלה המשיח, ונזכה באמת לגאולה שלמה. הפלאי פלאים, אפשר לראות כמובן כבר השבת את הדברים האלה שמתייחסים לתשפ"ד. אם כן, טבלה מעניינת, אקטואלית, מאוד משמעתיות, כמו כמה טבלות, כולן מתאימות לשנה הזאת, תשפ"ד.